אבל בין העלונים ישנם שרידים ותיקים יותר, וכאשר נעשתה כאן בדיקה, לא ממש חפירה ארכיאולוגית, התגלה שהיה כאן כפר, כנראה כפר יהודי, אבל לא נמצאו כאן בשלב זה הוכחות לכך שהוא כפר יהודי מתקופת המשנה והתלמוד. זה לא מאוד מפתיע. הגיוני יותר שהכפר לא היה יהודי, כיוון שלאחר מלך בר כוכבא, האוכלוסייה היהודית פשוט טועתה מכאן, והמרכז היהודי עובר לגליל ולגולן. אבל כפרים בתקופה הרומית ואחר כך הביזנטית לעשרות היו כאן, כיוון שהיו כאן משאבי מים, כפי שנוכל לראות בהמשך, מעיינות, הקרקע אפשרה לגדל זיתים, לגדל גפנים, ואפילו כמה מיני תבואה. אז אלה הם השרידים המיידיים שקיימים כאן. השביל ייקח אותנו מאחורי מושב בר גיורא, ולאחר מכן נתחיל מעט לטפס, להפיל לחורבת דורבן. בדרכנו לחורבת דורבן, אני אעצור אתכם כדי להראות לכם כיוון תצפית לחורבה נוספת, שהיא בעיקר מהתקופה הצלבנית וימי הביניים, חורבת בית איתב, עין יוד תף א' בית, בית איתב. ישנו מסלול לא ארוך שמתחיל מבר בהר, עברנו קודם במקום שמתחילים מחילים את כלי הרכב, אז במקום את המסלולות הפופולרי, נחת להתקלה, אפשר ללכת דרומה, שמונה כבר אדום לבן, מרחק. כפי שאתם יכולים לראות, נעשה כאן, נעשתה עבודת טיח. הבנייה היא מאבנים מלוקטות, אבני שדה ברובם, וגם אבנים קצת מסוטטות. סלעי גיר וקרטון מעורבים, אפשר לראות ממש זה לצד זה, גיר יותר קשה וגיר רך. בעיקר כאשר משפחות היו מגיעות לכאן ממרחק הליכה של יום או יומיים, היו גם כמה חדרונים נספחים שאפשר היה לבשל בהם את אותו קורבן שנשחט לקראת סעודת המצווה, והיו גם כאלה שמעבירים כאן לילה בצד הקדושה של השייח שוב אחמד אל חובן. חובני או חובן, זה שמו, והוא אישיות